יוסף! יוסלה! ריק שטרקר! בצמוד יקום, פתיח ויידיש! בסנות בו בירושלים! ואם הכל לקח, תנו אני הרחק מכאן, לי יש בית פלא, אצלח אותי. בעוד הוויכוח נמשך, לא נשכח מצבם החמור של נידוני משפט לנינגרד ואסירי ציון אחרים שנשאו את עונשיהם בבתי הכלא ובמחנות הכפייה. פעילים בארץ ובתפוצות החלו לאמץ אנשים אלו, לטלפן עליהם ולשלוח להם מכתבי עידוד. מסורבי העלייה ששאבו כוח מן התמיכה במערב פעלו בלא עכבות. הם הפיצו מנשרים ומכתבים וארגנו שיעורים בשפה העברית. הבנתי שזה תנועה רגילה כמו מהפכה, ובכל מהפכה צריך להיות מוטו, צריך להיות גיבור, ובגלל זה לקחתי על עצמי להיות בקשר עם מחנות ריכוז. ברשימה שלי היו 46 אסירי ציון, והתחלתי לעבוד בזה עם פחד, אבל אין ברירה, בעשר ברירה. התחלתי לכתוב מכתבים. My name is Aiden Udry. Sorry, I don't know English. Okay, I'll help you. Мне 45 лет. I'm 45 years old. Вся моя семья в Израиле. All my family is in Israel. В России я одна. In Russia, I'm alone. 5 лет тому назад я обратилась к советским властям. 5 years ago, I applied for visa to Soviet authorities. И получила отказ. And was refused. האנרגיה המהפכנית שהניעה את פעילותם של אידה נודל ואנטולי שרנסקי תועלה בשלהי שנות ה-70 גם למאבק על זכויות האדם. דיכוי החופש הפוליטי וחופש העיתונות הוביל את מתנגדי המשטר הסובייטי לפעילות גלויה, הפגנות ומשמרות מחאה שצולמו ושודרו במערב. These people, when they went on this demonstration, they said me candidly that they expected to get 5 years of imprisonment, but no one was arrested. It was like a shock to the authorities. It's just in this building, известен, near it. It was on the very day when Kissinger first came here to organize some meeting. And now we are approaching to the other successful place, which demonstrations of which made a lot of troubles to the authorities. You see, we provided here the demonstration in February. התגובה הצפויה לפעילותו הגלויה של שרנסקי לא איחרה לבוא. במרץ 77 הוא נעצר ונידון ל-13 שנות מאסר בשל עבירות של ריגול ובגידה. We find out that he is suffering from psychological and mental hunger. He collapsed inside of the prison camp, and the prison authorities, they make internal trial during 5 minutes, and they send him again to prison in Chistopol. It was a very difficult regime. And all these tortures, because Anatoly tried to light candles in Hanukkah a year ago. אחרי שעצרו שרנסקי, חשבתי, זה הזמן לנשים. ובסוד אספתי איזו קבוצת נשים, וביקשתי מהם לא לדבר לאף אחד, אילו לבעלי, על מה שאנחנו מתכננים לעשות. היה תכנית. אנחנו סוגרים עצמם ב... 6 דירות, עם ילדים, באים בערב וסגרים עצמם וזורקים לחוץ איזה שלט: אנחנו דורשים ויזה לארץ. ויזה לא נגד רוסים, לא נגד משטר, לא כלום. ויזה לישראל, ויזה לארץ, ויזה לישראל. בבוקר יצאתי מבית ומיד
חמישה גברים, קגב, וכך היו כל זמן אצלי. אני כמעט השתגעתי. יום ולילה. בלילה עמדו מכוניות למטה, ובחושך, בלילה, שאני הייתי לבד בבית, שמעתי רק דלתות. בום, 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 בום. והבנתי איך משתגעים האנשים. זה היה קשה מאוד, זה לקח כמה שנים שאני שמעתי הדלת סגרת אצל מכונית, לא, לא חוזר, הכל חוזר מיד. אשמתה של עידה נודל, חוליגניות זדונית, הטילה אותה לתוך גורל ידוע מראש של 4 שנות גלות בכפור הסיבירי. התמונה של האישה הקטנה המחטטת רגליה בשלג הכבד מול משב הרוח המקפיא, נחרטה בזיכרון הקולקטיבי כמופת של הקרבה האנושית. In that moment, I began another life. A life I had so long prepared myself. The life of a prisoner. However often I cry from weakness, loneliness, and seeming senselessness of my present life, I do not regret and I do not renounce any of my actions. And if our suffering will not force every of you rush to help of us, it is in vain. Isha Yitzhara, Asher Gamaleya Ahu, ימים מרים של עבודת פרק. ההפגנות למען שחרורם של עידה נודל ושרנסקי ושל כל אסירי ציון היו מן הרועשות שידע היסטוריית המאבק בברית המועצות. כאילו נמתחה שרשרת אנושית חיה מירושלים לפריז וללונדון ומבירות אירופה לוושינגטון וניו יורק. מחאת ההמונים השיגה את יעדיה. בסוף תקופת שלטונו של ברז'נייב צומצמו פעולות ההפחדה של הקג"ב ומספר C של יהודים הורשו להגר מברית המועצות. אסירי ציון ממשפט לנינגרד ובהם קוזניצוב ודימשיץ שוחררו והתאחדו בארץ עם בני משפחותיהם.